היי, ברוכים הבאים לערוץ פיסטוק שואו. חשבתם פעם עד כמה הדברים שאנחנו עושים יום יום יכולים להיות מסוכנים? מיד אציג לכם חמישה דברים מסוכנים שנראים לנו תמימים לחלוטין. מספר 1. שיעורי ספורט. ידעתם ששיעורי ספורט יכולים להיות מסוכנים? בארצות כמו אנגליה, קנדה וארצות הברית, שיעורי ספורט זה דבר יותר מסוכן מאירועי טרור. וזה עצוב, אבל זה נכון. רק בארצות הברית כ-50 ילדים בשנה מתים בזמן שיעורי ספורט. אחד מסיבות המוות היא דום לב. וזוהי גם סיבה שכיחה למוות ספורטאים בארצות הברית. אבל כמובן אם לא לעשות ספורט בכלל זה עוד יותר מזיק לבריאות. מספר 2. מעניין אם אתם מפחדים מדובים. בארץ אין יותר מדי, אבל כולם יודעים שדובים הם מסוכנים ויכולים לגרום למוות. חוץ מדובים יש עוד חיה אחרת שגורמת ללא פחות ואפילו יותר מקרי מוות. אני מדבר על פרה. הסיכויים שדוב יהרוג אתכם הם הרבה יותר קטנים מהסיכויים שפרה תעשה את זה. החל מ-120 באמריקה הצפונית דובים הרגו רק 63 בני אדם. לעומת זאת, הפרות אחראיות לכ-20 מקרי מוות כל שנה רק בארצות הברית. מספר 3. חשבתם פעם אם ליפול מהמיטה זה מסוכן? אז התשובה היא כן. מסתבר שליפול מהמיטה יותר מסוכן מלעלות ברכבת הרים. בכל שנה בארצות הברית מתים כ-4 אנשים מנסיעה ברכבת הרים, מה שלרוב נגרם מהתקלות ולא מנפילה מהרכבת עצמה. אז אתם יכולים להיות רגועים, אין לכם סיכויים ליפול מרכבת ההרים. לעומת זאת, בכל שנה כ-450 אנשים מתים כתוצאה מנפילה מהמיטה. אז פעם הבאה עדיף מיטה נמוכה ולא גבוהה. מספר 4. תגידו, מה אתם עושים בקיץ כדי לא להתייבש ולא לקבל מכת שמש? מסתבר שהסיכוי למות ממכת שמש גבוה הרבה יותר מלקבל מכת ברק. בכל שנה בארצות הברית מתים כ-700 אנשים ממכת שמש, כאשר המספר בנוגע למכות ברק קטן בהרבה. אז תבטיחו לי ולעצמכם שאתם שותים מספיק מים, חופשים כובע ומורחים קרם הגנה, כי שמש זה גם גורם העיקרי לסרטן העור. קרם הגנה מציל חיים. מספר 5. אנחנו תמיד מפחדים מגז בישול. מגיל קטן אומרים לנו שהוא מסוכן, וזה נכון, אבל סיכוי למות משאיפת או פיצוץ גז בישול קטן בהרבה מסיכוי למות מהרעלה, מאוכל לא נקי או ידיים לא נקיות. אז פעם הבאה תדאגו לשטוף את האוכל ולהכין אותו בצורה נכונה, ואל תשכחו לשטוף ידיים. מקווה שגיליתי לכם משהו חדש, או לפחות נהניתם מהסרטון. שימו לייקים ותירשמו. ניפגש בסרטון הבא. ביי.